לפני לא מעט שנים הייתי מלמד בבית אבות בירושלים. למה? כדי שאלה שנמצאים שם ייקחו איתם לאן שהם הולכים משם לפחות קצת תורה שהם לא זכו ללמוד במהלך החיים. בין הלומדים היה יהודי מבוגר, אפילו מבוגר מאוד, שמה שייחד אותו על אחרים זה שהוא היה איש זועף, ממורמר, כועס. אף פעם לא ראו חיוך על הפנים שלו. מעולם. התרגלנו. לא רוצה לצחוק. לא צריך. העיקר שיבוא לשיעור. באחד הימים הבן שלו הגיע לבקר אותו. ואני עצרתי אותו בצד ואמרתי לו, תגיד, אבא שלך, למה הוא כל כך ממורמר? ענה לי הבן, אתה לא מכיר את אבא שלי. אבא שלי היה האדם הכי שמח בחיים שהכרתי. תוסס, אופטימי. עד שהוא יצא לפנסיה. כשהוא יצא לפנסיה, תוך זמן קצר, הכל התהפך. ונהיה מה שאתה רואה עכשיו. ועד היום אנחנו לא יודעים למה. מה הסיבה? יש לו את כל הסיבות להיות מאושר. עברה תקופה, ויום אחד כשהאיש הגיע לשיעור ראיתי שהיום הוא זועף ביתר מתינות. אז ניצלתי את ההזדמנות החגיגית שנקרתה בדרכי, ושאלתי אותו, למה אתה כל כך שר וזעף? למה אתה כל כך ממורמר? והוא סיפר, אתה לא מכיר אותי. אני הייתי אדם מאוד מאושר, כל החיים. אבל אני כבר זקן. ובגיל שלי עושים חשבון. עושים את חשבון החיים. וכשאני עושה את חשבון חיי, אני לא יכול להתעלם משאלה נוקבת. האם ההשקעה הייתה שווה את התוצאה? וכיוון שהתשובה שלילית, אני עצוב. אני עצוב ושר וזעף וממורמר וכועס וכל מה שאתה רואה מול העיניים. שלא תבין לא נכון. יש לי את כל הסיבות להיות מאושר. יש לי ילדים טובים, יש לי נכדים, יש לי כסף, אני בריא ברוך השם. אבל כשעושים חשבון, אמר לי האיש, כשעושים חשבון לא מסתכלים רק על ההכנסות, מסתכלים בעיקר על ההוצאות. אתה לא מכיר אותי, הוא אמר. אני נולדתי בבית מאוד דתי בירושלים. אבל בשנות ה-40 של המאה הקודמת, הייתה מדינה בדרך. היו מחתרות. הייתה אידיאולוגיה. הייתה אש באוויר. קרו דברים שמעולם לא קרו. בנו כאן יהודי חדש. ואני הסתכלתי על ההורים שלי בתור אנשים מיושנים, שלוקחים על הגב שלהם מסע עתיק, שגם אם הוא היה חשוב, הוא לא יתעדכן.
אני הסתכלתי עליהם כעל אנשים שהעולם לא שייך להם. הם שייכים לעבר, וכאן בארץ ישראל בונים עתיד. ואני בתור בחור צעיר רציתי עתיד, אז עזבתי את הדת. היום, ממרומי שנותיי, כשאני עושה חשבון, אני מרגיש שהחמצתי את החיים. שהייתי יכול לעשות את כל מה שעשיתי, בלי לוותר על התורה והמצוות. ואת החיים אי אפשר להחזיר. אני כל כך כועס על עצמי, לכן אני ממורמר. אני החמצתי את החיים, ומי שהחמיץ את החיים לא יכול להיות שמח, אלא אם כן הוא טיפש, ואני לא טיפש. ככה הוא אמר. איך אני יכול לנחם אותו? אם אנחנו מתבוננים על ההחלטות שאנחנו מקבלים בחיים, אנחנו מגלים דבר מעניין. יש החלטות שכמעט לא משפיעות באופן כללי על כלל החיים שלנו. הן החלטות נקודתיות, מה לאכול, מה לשתות. אבל ישנן החלטות שההשפעה שלהם על החיים שלנו היא השפעה מכרעת, חזקה מאוד. הבעיה היא שאת ההשפעה העצומה של ההחלטה לא רואים בזמן ההחלטה, רואים רק במבט לאחור, רואים בסוף. והסכנה של גילוי ההחמצה הוא כל כך גדול, שהידיים רועדות לפני שמקבלים החלטה. איך אני יכול לבטח את עצמי שלא אגיע אל המצב של אותו יהודי? עם מי להתחתן? במה לעסוק? היכן לגור? לאיזו חברה להתחבר? אלו שאלות שההחלטה שמגיעה בעקבותיהן היא הרת גורל. איך אנחנו יודעים להחליט נכון? איזה מידע צריך שיהיה לנו כדי למזער את הסיכון שבהרגשת ההחמצה שמגיעה בסוף? אתם יודעים מה זה בן אדם בגיל 80-90 שמסתכל אחורנית והיה לו את כל מה שכל אחד מאיתנו רוצה, והוא מת חי? כלומר, החיים מייסרים אותו, לא גורמים לו עונג. ישנם הרבה דברים שמשפיעים על החיים שלנו. הרבה מאוד. הסביבה שבה אנחנו גדלים, ההורים שלנו, החברים שלנו, בן או בת הזוג, המקצוע, הרבה דברים משפיעים. אבל ישנם 3 דברים שהם הכי משפיעים על החיים שלנו. מה הם? השאלה הראשונה שאדם חכם, חושב, חייב לעסוק בה, בלי שום קשר לאמונתו או לחינוך שהוא קיבל, זו שאלה שהעיסוק בה הוא קריטי. האם יש אלוה? מה זה כל כך חשוב? זה מאוד חשוב. השאלה אם הקדוש ברוך הוא נמצא או חס ושלום לא נמצא, היא שאלה שמשנה את כל התפיסה של האדם על החיים, גם אם הוא לא דתי. איך? פשוט מאוד. לכל אחד מאיתנו, ללא הבדל גזע, לאום, דת, מעמד ומין, לכל אדם בעולם, בתוך סל הצרכים שלו, החומריים והרגשיים והערכיים, ישנו צורך אחד בוער שמלווה את האדם כל החיים ועתיד לקבוע את איכות החיים שלו.
החיפוש אחר משמעות. האם יש משמעות לחיים שלי? האם יש בשביל מה לחיות? היה חכם האומות, קראו לו אלבר קאמי. הוא כתב ספר שנקרא המיתוס של סיזיפוס. לא משנה. הוא פותח את הספר שלו בשאלה שרוב האנשים כבר בדף הראשון סוגרים את הספר. הוא אומר ככה: אדם לא יכול להתחיל לחיות לפני שהוא שואל את עצמו למה לא להתאבד. ישר סוגרים. משוגע. הוא לא משוגע. תתאמת עם מה שהוא אומר. אתה רוצה את זה קצת יותר עדין? נעשה. כדי שאתה תחיה, אתה צריך לשאול את עצמך מה יש בחיים ששווה לך לחיות בשבילו. כששואלים בן אדם, מה הסיבה שבגללה אתה לא מתאבד, בעצם שואלים אותו, זה שאתה נמצא פה, זה כי הגעת לפה. אבל אם אין משהו פה שבשבילו כדאי לך להמשיך להיות פה, אם לא היית פה ושאלו אותך אם היית רוצה לבוא לפה, היית אומר שלא. אז אם לא היית רוצה לבוא לפה ואתה פה רק כי אתה פה, אז אתה לא פה. אתה רק חי פה. אתה קיים, אבל אתה לא חי את החיים. בשביל מה אתה חי? בשביל מה אתה פותח את העיניים שלך בבוקר? מה המטרה שלך? לתחזק את הגוף שבין כה וכה כבר פה בלי לדעת למה? עד שהוא כבר לא יהיה. מי שיש לו משמעות, לא משנה מה היא, הוא מחכה לבוקר. הוא מואס בלילה. בשביל מי שיש לו משמעות בחיים, שינה היא עונש, היא לא 1/60 ממיתה, היא מיתה בעצמה. כי לישון זה להפסיד את החיים. אז למה הוא הולך לישון? הוא הולך לישון כי בלי לישון הוא לא יוכל להגיע אל המשמעות של החיים מחר. אז ההכרח לא יגונה. מי שאין לו משמעות בחיים, הוא גם הולך לישון, אבל לא בשביל מחר, כי אין מה לעשות היום. אז הוא ישן. כשאני למדתי בישיבה, היו בחורים שישנים עד מאוחר. למה? למה אתה לא קם? יש שמש בחוץ, יש חיים. מה יש לחיים האלה להציע לי? עוד דף גמרא? לא מדבר אליי. אז הוא ממשיך לישון. המשמעות היא תנאי הכרחי לאיכות חיים. הפילוסופים היו האנשים הכי מיואשים בעולם. כי הם גם לא מצאו משמעות לחיים, וגם טענו שאף אחד אחר לא ימצא. כלומר, אין תקווה. ובלי תקווה אי אפשר לחיות. מה שהשאיר אנשים חיים בתקופת השואה במחנות הכי נוראים שיש. כששואלים אותם, איך החזקת מעמד? איך אתה יכול לעמוד 7 שעות ב-20 מתחת לאפס, בין שתי גדרות חשמליות, בלי לשלוח את היד? שהאדם שעומד שם, במחילה מכבוד המקום וכבודכם, עוצר את עצמו כדי לא להטיל את מימיו, כי הוא יודע שאם הוא יטיל את מימיו, הקרח ידבק על רגליו, והוא ימות מקור. מה החזיק אותך? התקווה. יום אחד יהיה טוב. אנחנו ננצח אותם. הוא מצא משמעות בסבל שלו, והוא הצליח להחזיק מעמד. המשמעות היא אחד הצרכים הכי חשובים של האדם. ואם העולם נוצר בצורה אקראית, אם היה מפץ גדול, גדול, ומרק אורגני קדמון, והתחלת החיים ואבולוציה, ו15 מיליארד שנה, ורמת גן,
אין משמעות לחיים. למה אין משמעות לחיים? כי לאירוע שמתרחש במקרה, אי אפשר לייחס כוונה. מהו מקרה? אירוע שהתרחש בלי שיש מאחוריו דעת. במקרה. לא התכוונתי. אם העולם נוצר בצורה אקראית, אם חס ושלום השמיים ריקים, לא רק שלא מצאת משמעות, גם לא תמצא. או כמו שסיכם זאת אחד הפילוסופים, אין לכלום משמעות וגם לא למשפט הזה. אז מה אנשים אומרים? בסדר, מה לעשות? האמת חזקה מהכל, תתמודד עם זה, אין משמעות. ואני מסכים איתם. אני מסכים איתם שאם אין משמעות צריך להתמודד עם האין משמעות, ולא לרמות את עצמך. אבל אם יש תבונה מאחורי המעשה, אם יש כוונה, אם יש אלוה שברא את העולם, יש תקווה. צריכה להיות משמעות. אני עוד לא יודע מהי, אבל היא קיימת. כלומר, השאלה אם יש אלוה או לא, היא שאלה שעתידה לקבוע ולהשפיע על אחד הצרכים הכי חשובים של האדם. האם יש משמעות או אין? וכל כך זה מדויק, שאפילו אלה שכופרים באלוה חס ושלום, אומרים שהסיבה שבגללה אנשים חס ושלום המציאו את האלוה, זה כי הם מחפשים משמעות. וזה בבחינת מלאך רע בעל כורחו עונה אמן. למה האנשים שמחפשים משמעות ימציאו את האלוה? כי אפילו הכופרים מבינים שאם יש אלוה חייבת להיות משמעות. אלא שהם טוענים שהמאמינים המציאו אותו בשביל המשמעות. והמאמינים טוענים שיש משמעות בגלל שהוא נמצא. זה היסוד הראשון. בלעדיו אין לאן להתקדם. האם יש אלוה? האם יש מצוי ראשון? האם יש מחויב המציאות? אם הוא ברא את העולם או שהעולם קדמון, זה פחות חשוב כרגע. האם יש? האם בעולם שלי יש בורא? יש אלוה? יש מחויב המציאות? יש משמעות. זה היסוד הראשון. היסוד השני. לא מספיק לדעת שיש אלוה. זה נכון שכשאתה יודע שיש אלוה, אתה מבין שיש משמעות, אבל בלי למצוא אותה. איך תדע מהי? איך תחיה למענה? לא מספיק לידע שיש שם מצוי ראשון, כפי שכותב הרמב"ם. צריך לשאול עוד שאלה. האלוה הזה, שהוא מנהל את העולם והוא מסובב הגלגל, הוא מתעניין בנו? הוא יודע על קיומנו? הוא רוצה במעשינו? יש תקשורת בינינו? האם האלוה הזה שברא את העולם אכפת לו מאיתנו או לא? למה זה כל כך חשוב? כי בלי לענות על השאלה הזאת, לעולם לא באמת נדע מהי המשמעות שקיימת בעולמו של מחויב המציאות. כלומר, במילים פשוטות, השאלה היא, האם השמיים והארץ מדברים? כלומר, האם האלוה מתעניין בבני אדם? על זה עונה הרמב"ם, שאין מחלוקת בינינו ובין חכמי היוונים, בדבר חכמי היוונים שהרמב"ם מחזיק לחכמים, אין מחלוקת באשר למציאות השם. כלומר, לסיבה הראשונה, למחויב המציאות, או למסובב הגלגל, תלוי באיזה שפה אתה מדבר. אבל על זה אין ויכוח. הוויכוח הוא ביחס לביטוי שלו בעולם שלנו.
היוונים טענו שהאלוה לא אכפת לו מאיתנו. שאנחנו לא מעניינים אותו, שאנחנו תאונה. שאנחנו כל כך פחותים שלטעון שהאלוה מתעניין במה שאנחנו עושים, זו מגלומניה. זו גאווה שאין לה גבול. שההשגחה האלוהית מסתיימת בגלגל הירח, ולא מגיעה אצל עולם היסודות, דהיינו אל העולם שלנו. האלוה לא מתעניין בך, בטח שלא תחשוב שהמעשים שלך חשובים לפניו. כאין וכאפס. אין לך שום חשיבות. רגע, יכול להיות. אבל אם כן, אם האלוה כן מתעניין בי, ואם האלוה כן חפץ במעשיי, ואני לא יודע על זה, יש משהו שמסכן את החיים יותר מהמידע הזה? יש לי הוכחה חיה. היהודי שלמד אצלי בשיעור, הוא עזב את התורה כי הוא האמין שהאלוה לא מתעניין במעשה בני אדם. ולכן הוא עזב את המצוות. כשהתברר לו שהוא טעה, זה שרף בליבו כמו ארס של אחנאי. האם התורה מן השמיים? האם הקדוש ברוך הוא חפץ במעשינו? האם הוא משגיח עלינו? האם זו המשמעות של החיים שעליה דיברנו ביסוד הראשון? כלומר, בלי לענות על שני היסודות האלה, אי אפשר להתחיל לחיות, אבל גם אי אפשר עוד דבר. אין ראש השנה, וגם אין צורך להגיע אליו. כי אם אין אלוה, אין דין. כי אם אין דיין, איך יהיה דין? ואם יש אלוה, והוא לא מתעניין בנו, על מה ידון האלוה את האדם? שהרי אין לו עניין בו. וכשאנחנו אומרים שהוא כותב וחותם, שהוא סופר ומונה, שהוא זוכר כל הנשכחות, שאין שכחה לפני כיסא כבודו, אנחנו בעצם אומרים שהאלוה הזה שברא את העולם, הוא מתעניין בנו. ואם הוא מתעניין בנו, אתה חייב לקחת את זה בחשבון. אומר עקביה בן מהללאל, יש 3 דברים שאתה חייב להתייחס אליהם לפני שאתה חי. לא כשאתה מלווה את המת. הסתכל ב3 דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? במשפט הזה עקביה בן מהללאל קובע את 2 היסודות הראשונים שדיברנו עליהם. לפני מי? דין וחשבון. הייתכן שיהיה דין וחשבון בלי שהאלוה יתעניין בנו? על מה ידון האלוהים את האדם? לכן, כל עוד לא ברור לך, כל עוד לא פשטת את 2 הספקות האלה בדבר מציאות השם ואמיתות התורה, אתה לא באמת יכול להתחיל לחיות. אתה לא יכול להתחיל לחיות כי יש סכנה גדולה שהברכה של החיים תהפוך לקללה. כתוב בפרשה, העידותי בכם היום, השמיים, את השמיים ואת הארץ. החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה. ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך, לאהבה את השם אלוהיך ולדבקה בו. החיים
והמוות, הברכה והקללה. אז מה זה חיים? ברכה. החיים והמוות, הברכה והקללה. אז המוות הוא קללה והחיים הם ברכה, נכון? אז למה צריך לצוות על אדם לבחור בחיים? מי רוצה למות? מי חושב שהחיים הם קללה? אפשר שכל החיים האדם יחשוב שהחיים הם ברכה, ובשנותיו האחרונות כל הברכה תתהפך לקללה. לכן זה לא מספיק לחיות. צריך שהחיים יהיו ברכה. השאלה איך מנטרלים את הקללה מהחיים, איך מבטחים את החיים שלא יגיעו למצב של קללה, איך מונעים מעצמנו את תחושת ההחמצה שיכולה לבוא בנחשול עצום לקראת סוף החיים. על ידי שמבררים את היסודות האלה של מציאות השם ושל אמיתות התורה, לאהבה את השם אלוהיך, לשמור מצוותיו, הם שני הדברים שבהם אדם חייב לעסוק. האם יש השם והאם יש מצוותיו? כי אם לא בדקת את זה, יכול להיות שכל החיים תחשוב שהם ברכה, ואז תגלה שהם לא ברכה ולא חיים, אלא מוות וקללה. לכן תבדוק, האם יש השם אלוהיך? האם יש לשמור מצוותיו? ויש נקודה נוספת. יש הרבה דברים בחיים שאנחנו בונים על יסודות שמעולם לא בדקנו אותם. רנה דקארט כתב בספר שלו, הגיונות. הוא כותב, בצעירותי בניתי תילי תילין של בניינים על יסודות שחונכתי אליהם בילדותי, אבל מעולם לא הוכחו כנכונים. וכשהתברר לו שהם לא נכונים, כל הבניינים שהוא בנה עליהם קרסו. קוראים לזה החמצה. טעיתי, לא בדקתי את היסודות. לכן קיבלתי על עצמי שאם אי פעם אעסוק במדעים, אתחיל מאותו מקום שאי אפשר להטיל בו ספק. למה? כדי שגם אם הבניינים ייפלו, זה לא יהיה על ידי ערעור היסוד. זה יהיה בגלל משהו בבניין עצמו, שאותו אפשר לתקן. ומכאן הוא הגיע למסקנה המפורסמת, אני חושב משמע אני קיים. ולמה אני חושב משמע אני קיים? זהו דבר שאי אפשר להטיל בו ספק. ואם יבוא אדם וישאל, ואולי אתה אינך קיים? נשיב לו, כשאתה אומר שאני איני קיים, אתה מטיל ספק בקיומי. ומי הוא זה שמסתפק בקיומי? אני. אז גם אם יש ספק, אם אני קיים, אם אני מסוגל לעסוק בספק הזה, אני קיים. ברור או לא? לכן, אותו דבר אנחנו צריכים לנהוג באורחות חיינו. אמרתי לכם יותר מפעם אחת, הרבי שלי בכיתה, הוא היה איש טוב, בדרך כלל, והוא לא רצה למעול בפיקדון שההורים מפקידים בידו. אבל כיוון שזה לא כל כך הצליח לו, כי היינו נרדמים, אז הוא כדי לא למעול בפיקדון היה מעיר אותנו. עכשיו איך מעירים ילדים?
אומרים להם שיש שאלת רשות. עכשיו, כשיש שאלת רשות, אז בקצה השאלה יש תשובה, ובקצה התשובה יש פרס. וכשיש פרס, ילדים מתעוררים. עכשיו, הפרס היה משתנה לפי האופי של הילד. יש ילדים שאצלם הפרס היה פתק להורים, יש ילדים שאצלם הפרס היה סוכריה, ויש ילדים שאצלם הפרס היה לצאת החוצה. כל אחד עם הפרס שלו. ואז יום אחד הוא שאל, שאלת רשות, כולם התעוררו. הוא שאל את השאלה המפורסמת והקשה מאוד. כתוב בפסוק, וילך ראובן בימי קצר חיטים וימצא דודאים בשדה. ילדים יקרים, איך ראובן מצא דודאים בשדה, והרי מפורש ראובן היה עיוור. הייתי בשוק. קודם כל הצטערתי לשמוע. דבר שני, לא ידעתי את המדרשים, אבל לא ידעתי שראובן היה עיוור. ולעצם העניין, באמת לא הייתה לי תשובה, איך הוא מצא דודאים, הוא יכול לקחת נענה, איך הגיע לדודאים. אז אחד החברים אמר לרב שכתוב בשיר השירים שהדודאים נתנו ריח. ומי שהוא לא רואה, אז הטבע מפצה אותו ביתר החושים. אמר הרב שהתשובה יפה, אבל היא לא נכונה, כי הדודאים נותנים ריח בסתיו, והוא הלך בימי קציר חיטים. ועד רקושיה לדוכתא. אין תשובה. ואז הרבי לימד אותנו יסוד לחיים. ראובן לא היה עיוור. לכן הוא מצא את הדודאים. לא הבנו. היום אנחנו מבינים. כל כך הרבה דברים בחיים, אנחנו מבססים על הנחת יסוד שמעולם לא בדקנו אותה. ראובן היה עיוור, נכון, אז איך הוא מצא דודאים? השאלה עצומה, דודאים נתנו ריח, לא נכון. קשה, לא קשה בכלל, הוא לא היה עיוור. הנחת היסוד שלנו מוטעית. אז נכון שרנה דקארט היה לפני הרבי שלי, אבל ראובן, העיוור, זה בדיוק הרעיון של דקארט, והוא היה לפניו. ישנו יסוד אחד שעסקנו בו בשיעורים אחרים, שכל העולם שלנו מבוסס עליו, שמשפיע וחודר חדרי בטן של כל כך הרבה מעגלים בחיים שלנו, בלי שאנחנו שמים לב. וזו הבחירה החופשית. יש או אין. מה זה קשור? קשור מאוד. כל מערכת החינוך האנושית מבוססת על העיקרון שיש לאדם בחירה, וכיוון שיש לו בחירה, צריך לחנך אותו שיבחר בטוב ולא יבחר ברע. כל מערכת המשפט מבוססת על בחירה. שאם אין לאדם בחירה אי אפשר להאשים אותו, שהרי החוק מכיר בכך שמי שאינו יודע להבחין בין טוב לרע, אי אפשר להעמיד אותו לדין. ולא רק מי שאינו יודע באופן קבוע להבחין בין טוב לרע, אדם נורמטיבי לחלוטין שביצע את הפשע הכי חמור בסדר הדין הפלילי. אלא שבזמן ביצוע הפשע הוא סבל מאי שפיות זמנית. הוא לא עומד לדין. כי החוק מכיר בעיקרון שאנוס רחמנה פטרה. כתוב בפסוק, ולנערה לא תעשה דבר. אין לנערה חטא מוות. כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש כן הדבר הזה. נכון, היא נערה מאורסה, אבל היא אנוסה. ולכן לנערה לא תעשה דבר. אנוס רחמנה פטרה. החוק מכיר בעיקרון הזה. אתה יודע מתי אתה יכול להעניש אדם? כשאתה יכול לתבוע ממנו. כשהוא היה יכול להתנהג א' ולהתנהג ב', אבל אם הוא רובוט, אם הוא מוכרח, מה אתה רוצה ממנו? אתה יכול אמנם להרחיק אותו מהחברה כדי שלא יזיק, אבל אתה לא יכול להעניש אותו, כי הוא לא אחראי למעשיו. זאת אומרת, כל מערכת החקיקה,
כל מערכת המשפט, וכל מערכת האכיפה, וכל מערכת החינוך, כל המערכות האלה מבוססות על עיקרון אחד, שהאדם חופשי ברצונו. אגב, גם המוסר. אם אין לאדם בחירה, אין מוסר. איך אפשר לתבוע מן האדם התנהגות מוסרית? הוא מוכרח. הצורר הגרמני כתב בספר שלו, בטבע הוא כתב, אין רחמים על היצורים החלשים במלחמתם את מלחמת הקיום. אין. רק חוצפתם של היהודים יכולה לדרוש מן האדם להתגבר על הטבע. מה הוא אומר? הוא אומר שבעולם החי שאנחנו מכירים, אין דבר כזה רחמים. לא שמענו. לא שמענו שהנמר מתרחם על הארנבת. תפוס אותה. מביא אותה מול העיניים, והיא עושה לו ככה, ואומרת לו, היום יום הולדת שלי, בלועזי. תרחם עליי. ואז הנמר מסתכל עליה ואומר, אם היום הולדת שלך בלועזי, למה את לא נזהרת? פעם הבאה, אם את עוברת לידי, גם בתאריך העברי אני אוכל אותך. זה אפילו בסרטים של וולט דיסני לא נמצא. בטבע אין רחמים על היצורים החלשים. רק חוצפתם של היהודים יכולה לדרוש מן האדם להתגבר על הטבע. מה מסתתר בטיעון הזה? בטיעון הזה מסתתרת אמירה שהתביעה להתגבר על הטבע מנוגדת לטבע. אין בטבע חופש, באף תחום. למשל, העגבנייה והמלפפון, הם יכולים לשמש ברוטציה? זאת אומרת, שנתיים אני מלפפון ואת עגבנייה, שנתיים את מלפפון ואני עגבנייה. זה יכול להיות רק בפוליטיקה שלנו. בטבע, פוליטיקה שלנו מעל הטבע, בטבע אין דבר כזה. לא קיים. ולכן ביקש איוב לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אי אפשר להאשים, בטח לא להעניש, מי שהוא לא אחראי למעשיו. הוא מוכרח. מי שהוא מוכרח לא נותנים לו שכר ולא עונש. למשל, אדם מכניס כסף להוציא פחית שתייה מהמכונה. הוא לא אומר לה תודה. עם מכונות לא מדברים. מדברים אם לא יצא הפחית. אבל בדרך כלל לא מדברים. כי המכונה מוכרחה להוציא פחית. ביקש איוב לפתור את כל העולם כולו מן הדין. באיזו טענה? אין בחירה. ריבונו של עולם, אומרת הגמרא במסכת קידושין, אמר לפניו, ריבונו של עולם, בראת שור פרסותיו סדוקות, בראת חמור פרסותיו קלוטות. כלומר, שור הוא כשר, טהור, וחמור הוא טמא ואסור באכילה, כי הוא פרסותיו קלוטות. בסדר, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? בראת צדיקים, בראת רשעים. מי מעכב על ידך? ריבונו של עולם, שור יכול להחליט להיות חמור. חמור יכול להחליט להיות שור. מי מעכב על ידך? יש צדיקים, יש רשעים. למה הוא צדיק? כי הוא צדיק. למה הוא רשע? כי זה הטבע שלו. לפתור את כל העולם כולו מן הדין. בעצם איוב מלמד אותנו שאם אין בחירה, זה לא מוסרי להעניש רשעים. וגם לא לתת שכר לצדיקים. על מה אתה נותן לו שכר? אנוס. אם אנוס רחמנה פטרי, כלומר יש נתק אחריותי בנושא המעשה
לתוצאה. אם אנוס רחמנא פטרי זה אומר שאני לא עשיתי, לא מייחסים אותי למעשה. לכן אני פטור. אז אם לא מייחסים אותי למעשה החטא, למה למעשה המצווה כן ייחסו אותי? אמנם, הרמב"ם כותב שהטענה הזאת שאין לאדם בחירה היא טענה מוסלמית של כת העשריה שמאמינים בגזרה הקדומה. רוב האסלאם הסוני מאמין בזה עד היום, שבעצם אין לאדם בחירה. הכל מכתוב מראש. ואז שואלים אותם, אומר הרמב"ם, אז איך האלוה נותן שכר לצדיקים ועונש לרשעים? זה לא מוסרי. אז מה הם עונים? מוסר זה דבר מגביל. והאלוה איננו מוגבל. ולכן האלוה לא פועל על פי המוסר, כי המוסר מגביל את האלוה והוא בלתי מוגבל. במילים אחרות, כך רצה האלוה. נכון, זה לא קשור למוסר. על פי הנורמה המוסרית, מי שעשה מקבל. מי שלא עשה לא מקבל. אבל זה אצל בני אדם. האלוה הוא מעל למוסר, ולא מתחתיו. כלומר, כולם מבינים שאם אין בחירה, אין חינוך, אין מוסר, אין משפט, אין צדק, אין כלום. אם אין בחירה חופשית, אין ראש השנה. בשביל שיהיה ראש השנה, צריך שיהיה דיין, אלוה. צריך שהוא ירצה מאיתנו משהו, שהוא ידבר איתנו, שתהיה לנו מערכת יחסים איתו, שהוא ישגיח עלינו, כדי שהוא יוכל לדון אותנו. אז אם אין תורה מן השמיים, איך יכול להיות ראש השנה? שעל מה ידון האלוה את האדם? הרי מעשיו מוכרחים. כלומר, אם יש אלוה והתורה מן השמיים ויש בחירה, יש ראש השנה. אם אחד מהיסודות האלה נופל, אין ראש השנה. מציאות השם, מציאות הדיין, אמיתות התורה, החוק, והבחירה, האחריות. לפני שלא עוסקים בשלושת היסודות האלה, אין לאן להתקדם. עכשיו, מה הפלא? הפלא הוא שיש אנשים שהם אומרים שכל מה שהם לא רואים, הם לא מאמינים שהוא קיים. כופרים. מה פתאום? אנשים המציאו את האלוה חס ושלום כי הם מחפשים משמעות לחיים. כי הם רוצים תקווה. מה פתאום? בסדר. חרצת דינך? שאלה. האם לאדם יש בחירה חופשית? מה פתאום? למה מה פתאום? אין בטבע בחירה. אין. גזר הוא גזר. אם תקלב גזר ותטחן אותו, הוא יישאר גזר. אין בחירה. אני מטריאליסט, אתאיסט, שטוען שהכל פועל על פי חוק הסיבתיות, דטרמיניסט, וכל האיסטים האלה מביאים למסקנה שאין בחירה חופשית. עכשיו, מה יקרה אם תיתנו לו סתירה? או תסרטו לו את הרכב. הוא יצעק. מה אתה צועק? אתה אמרת שאין לנו בחירה. אם אין בחירה, למה אתה צועק? כאילו, אתה צועק כי הייתי יכול לא לשרוט ושרטתי. אבל זה לא נכון, אני לא יכול לא לשרוט. זאת אומרת, יש כאן סתירה פנימית. שכופר אומר, אני לא מאמין באלוהים, בסדר, לא מאמין. לא מאמין בתורה, לא מאמין. לא מאמין בבחירה החופשית, הוא חי על פיה. הוא מחנך להומניזם, לפלורליזם, כל מיני איזמים. למה אתה מחנך? אין בחירה.
אז איך לייבוביץ' פתר את זה? בצורה לייבוביצ'ית. הוא אמר ככה, כששופט נאשם ברצח, וברור לו שהוא רצח, והוא צריך לגזור עליו עונש, האם יש לו זכות לגזור עליו עונש? שהרי יכול להיות שיש לו בחירה, ואם יש לו בחירה, אז יש לו הזכות לגזור עליו עונש. אבל יכול להיות שאין לו בחירה, ואם אין לו בחירה, איך הוא גוזר עליו עונש? עונה לייבוביץ', בכל מקרה הוא יכול לגזור עליו עונש. אם יש בחירה, אז הוא בחר לרצוח, ולכן יש לנו הזכות לבחור להטיל עליו עונש. ואם אין בחירה, אז הוא היה מוכרח לרצוח, ואנחנו מוכרחים לגזור עליו עונש. הבנתם באיזו קומבינה מחשבתית מקיימים מערכת משפטית כדי לא להתמודד עם השאלה האם יש בחירה או לא? אלא שבעוד לשני היסודות הראשונים יש לנו הוכחה חותכת, ליסוד השלישי אין. בסמינרים של ערכים אנחנו עוסקים בשתי השאלות הראשונות. האם יש בורא לעולם, והאם הוא נתן תורה. ואת זה אנחנו לפחות טוענים שיכולים להוכיח. אפשר להוכיח שהתורה מן השמיים, אפשר להוכיח שיש בורא לעולם. אבל להוכיח שיש בחירה, גם אנחנו לא טוענים שאפשר. אי אפשר. אז מאיפה מגיעה התחושה הזאת שמלווה גם את הכופר שיש לאדם בחירה? על פי הרמב"ם, עצם נתינת התורה היא ההוכחה שיש בחירה. כי אם לא הייתה בחירה, לא היינו מקבלים תורה. לפיכך כותב הרמב"ם, לפיכך נצטווה. כי הקדוש ברוך הוא, בניגוד למה שאומרים המוסלמים, מתגלה אלינו דרך המוסר. וזה לא מוסרי לצוות לא תגנוב על מי שלא יכול לעמוד בזה. אלה שטוענים שאין בחירה, למה מי שלא יודע להבחין בין טוב לרע לא עומד לדין? הרי מי שלא יודע להבחין בין טוב לרע לא עומד לדין כי הוא לא אחראי למעשיו. ואם אין בחירה, כולנו לא אחראים למעשינו. מה הם ישיבו? אם יש בחירה, אז אנחנו בחרנו שמי שלא אחראי למעשיו הוא נטול בחירה, ולכן הוא לא נאמר עומד לדין. ואם אין בחירה, היינו מוכרחים להחליט שמי שלא אחראי למעשיו לא עומד לדין. אלא שהעלייה וקוץ בה. אם זה נכון, אז למה אנחנו עדיין מרגישים שיש לנו בחירה? כי אם באמת מי שאינו אחראי למעשיו לא עומד לדין ואנחנו מוכרחים לפסוק כך, אז למה אחרים אנחנו כן מעמידים לדין, שהרי גם הם לא אחראים למעשיהם כי הם נטולי בחירה, אז כולנו לא אחראים למעשינו. אז אם אנחנו מוכרחים, למה יש מוכרחים שדנים אותם ומוכרחים שלא? אם הם ישיבו בגלל שאנחנו מוכרחים להחליט שיש מוכרחים שעומדים לדין ויש מוכרחים שלא, אדרא קושיא לדוכתא. אתה מרגיש שיש לך בחירה. מאיפה זה בא? המקובלים מלמדים שזה מגיע מחוק ענף ושורש. אנחנו למדנו כמה פעמים שחוק ענף ושורש אומר ככה, אם ענף שמכניסים אותו לאדמה שב לגלות תכונות של שורש, זה אומר שהידע איך להיות שורש קיים בענף. שאם לא היה קיים בו, לא היה יודע להיות שורש. כלומר, מהיכן יוצא הענף? מהיכן? מהשורש. ואם הוא יוצא מן השורש והופך להיות ענף, אולי מבחינה חיצונית הוא משתנה, אבל הוא נושא איתו מטען גנטי. הוא נושא איתו את הגנים של ההורים שלו.
שהאדם נולד, הוא אולי לא דומה להורים שלו במדויק, אבל המטען הגנטי של ההורים שלו נמצא אצלו קומפלט. אפשר שבגלל התנגשות בין גנים רציסיביים לחזקים יותר, אז יש גנים שמדלגים דור, אבל הם נמצאים. כלומר, יש חלק בענף שהוא שורש, על כל המשתמע ממנו, ואיך נראה שהוא באמת קיים שם, שנחזיר את הענף לאדמה. על פי תורת הקבלה, ישנו חוק ההשתלשלות. מה הוא קובע? שאם נשמת האדם יורדת מכיסא הכבוד לעולם שלנו, בכל מימד ומימד שהיא עוברת בו, היא מתעטפת בעוד משהו שמאפיין את אותו מימד. קוראים לזה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. מאיפה זה? נשמה זה נשמה, מאיפה זה החלקים האלה? כיוון שהנשמה עוברת בעולמות, בריאה, יצירה, עשייה, בכל קומה שהמעלית נפתחת מישהו נותן לה משהו והיא מתקללת בו. אותו דבר גם עם הספירות. כתר, חוכמה, בינה, תפארת, מלכות, כל ספירה וספירה שמשתלשלת מזו שמעליה, נושאת בתוכה גם את המקור וגם את החלק המתפתח. מה זה קשור לענייננו? על פי החוק הזה אפשר ללמוד על הרבה מאוד טבעים בלתי מובנים שיש בנו. למשל, חז"ל אומרים, והנפש לא תמלא. יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. מה זה? מאיפה מגיעה התאווה לאכילה ושתייה, לאושר, לכבוד, לחוכמה? זה מגיע מהגן האלוהי. הקדוש ברוך הוא, שהוא השורש שלנו, כי הוא ברא אותנו, אנחנו באים ממנו, לפחות מצד האור. הקדוש ברוך הוא שלם. כלומר, יש באדם גן שזועק שלמות. אתם יודעים מה קורה לשלמות כשהיא נתקלת בחיסרון? נוצר עימות ישיר ביניהם, והשלם דוחף את החסר להיות כמוהו. וזה מה שדוחף אותנו בני האדם להשלים את חסרונותינו. אנחנו אולי לא יודעים להסביר את זה, אבל כל דבר שאנחנו רואים בו חיסרון, האדם לא מסוגל להישאר במצב הזה. אגב, יש כאלה שלא רואים בעוני חיסרון. אז הגן האלוהי לא ידחוף אותם להיות עשירים. אבל אם הם רואים בטיפשות חיסרון, הגן האלוהי לא ייתן להם מנוחה עד שהם יחכימו. הגן האלוהי לא נותן לאדם להישאר חסר. איזה חסר? לפי הבנתו. אבל חסר הוא לא יהיה. אותו דבר עם תחושת הייחודיות שלנו. כל אחד מאיתנו מרגיש שהוא מיוחד. כולנו. יש בינינו הבדלים. למשל, בין כאלה שחושבים שהעולם כבר הכיר בייחודיות שלהם, לבין כאלה שבטוחים שיום אחד העולם עוד יכיר. אבל כולנו מרגישים מיוחדים. מאיפה זה בא? מהגן האלוהי. האלוה הוא אחד. אין עוד מלבדו. אז שאתה לוקח גן, כביכול, כן, של אחד יחיד ומיוחד, שאין עוד מלבדו, אתה מקבל יצור אנושי, שיש הרבה כמוהו, ולמרות זאת הוא מרגיש שהוא אחד יחיד ומיוחד, והכי חשוב, שאין עוד מלבדו. מכאן זה בא. כלומר, חוק כנף ושורש מלמד אותנו על הרבה מאוד התנהלויות שלנו בחיים, שמגיעות מהמפגש שבין האפר מן האדמה לנשמת חיים. שהנשמת חיים מגיעה מחוץ לטבע, מחוץ לחומר, לא כלולה בחוקים, לא כפופה לחוקים. אחדות פשוטה. כשאתה מכניס אותה לפה, היא יוצרת תזוזות, רעידות, גלים. ומכאן מגיעה תחושת הבחירה. אל תחפשו את תחושת הבחירה מתוך החומר, כי החומר אזוק במוסרות.
אם מחפשים את המקור לתחושת החופש, זה חייב לבוא מבחוץ. השם אלוהינו הוא בלתי מוגבל. אין מונע לרצונו. הוא היה, הווה ויהיה. הוא לא כפוף לחוקים, הוא ברא אותם. ואם אתה לוקח חלק ממשהו שנמצא עוד לפני החוק, ומכניס אותו לתוך החוק, אתה מרגיש בתוך גוף שאזוק בחוקים, תחושה של חופש. מכאן אומרים המקובלים, מגיעה תחושת הבחירה. למה היא ניתנה לאדם? זה עוד עניין. אבל זו הנקודה. שלושת היסודות האלה הם בסיס לכל אדם לפני שהוא מתחיל לחיות. לא רק אני מאמין שיש בחירה, ואם מתברר שאין. אתה מאמין שאין, ואם יום אחד יתברר שיש. אתה לא מאמין באלוהים, ואם יום אחד יתברר שהוא קיים. אתה לא מאמין באמיתות התורה, ואם יום אחד יתברר שהוא קיים. החיים שלך יחרבו. אתה תתמלא תחושה של החמצה. כדי להגיע לראש השנה, אדם צריך לברר את שלושת היסודות האלה. כי אם הוא לא מאמין בבחירה חופשית, בשביל מה יש דין? ואם הוא לא מאמין באמיתות התורה, אין חוק. ואם הוא לא מאמין בבורא, אין דיין. אז איך יש ראש השנה? אלא שאנחנו מקדימים לראש השנה את הסליחות. למה? בגלל פרשת השבוע. אם תסתכלו, תגלו דבר מעניין. לפני הפסוק שכתוב, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והכללה, יש ציווי אחר, לא קשור בכלל. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך, כי המצווה הזאת לא בשמיים היא. לאמור, מי יעלה לנו השמיימה ויקחה לנו? ולא מעבר לימי, כי קרוב אליך הדבר מאוד. בפיך ובלבבך לעשותו, אומרים חז"ל, איזו מצווה היא זו שבפיך ובלבבך לעשותה? הווה אומר, זו מצוות התשובה. המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך, זו שהיא לא בשמיים, זאת התשובה. והשאלה, למה נסמכה פרשת התשובה להובחרת בחיים? תשובה. יום אחד הגיע היהודי הזקן לשיעור עם חיוך על הפנים. לא שאלנו כלום. שהקסם לא יפוג. אחרי שעברו 3 ימים ונהייתה חזקה, פניתי אליו. ושאלתי אותו, אני רואה שחל שינוי. הוא אומר, האמת שכן, הייתי מצפה שתפנה מיד. מה קרה, אני שואל? הוא אומר, חזרתי בתשובה. בגיל כזה? מה זאת אומרת? הוא אומר, גיליתי, זכרתי תמיד, אבל לא ראיתי איפה. גיליתי שיש דרך לחיות מחדש. אתה זוכר שאמרתי לך שהייתי נותן כל הון שבעולם כדי לחיות מההתחלה? אפשר. התשובה מאפשרת לחיות מחדש. שאמר ריש לקיש, שמי שעושה תשובה מיראה, זדונות שלו הופכים לשגגות, שזה גם סוג של שדרוג, לא למחלקת עסקים, אבל למחלקת תיירים פלוס פלוס. אבל מי שעושה תשובה מאהבה, זדונות הופכים לזכויות. אני, ממתי שיצאתי לפנסיה, אכלתי את הלב שלי. למה עזבתי את השם? למה עזבתי את התורה? לא הייתי יכול לסלוח לעצמי. פספסתי את החיים. אבל גיליתי שאפשר לחיות מחדש. גיליתי
שאם אני אעשה תשובה מהעבר, אני יכול לחזור אחורנית ולחיות את הכל מההתחלה. ולא רק לחיות את הכל מההתחלה, אלא שכל החטאים הופכים לזכויות. עשיתי תשובה ונתפשרתי. לכן אני שמח. לכן נכתבה מצוות התשובה לפני ציווי הבחירה. אתם זוכרים שאמרנו שחיים זה ברכה ומוות זה כללה. ובשביל מה צריך לכתוב? ובחרת בחיים, וכי יש לך מי שבוחר במוות? וחוץ מזה, אם כתוב ובחרת בחיים, פשוט שמי שבוחר בחיים הוא חי. אז למען מה נכתב ובחרת בחיים? למען תחיה אתה וזרעך. ברור שמי שבוחר בחיים הוא חי. תשובה. כולם בוחרים בחיים. אבל מי שבוחר בחיים של נוחות, כשהוא מזדקן אם הוא חכם, החיים יכולים לייצר לו תחושת החמצה שתהפוך את הברכה של החיים לכללה ולמוות. וכדי שזה לא יקרה, האדם צריך לבדוק את שלושת היסודות. לאהבה את השם, לשמור מצוותיו, נכון? ולבחור בחיים. 3 דברים, בחירה, מציאות השם ואמיתות התורה. אבל מה קורה עם מי שגילה את זה בסוף? בשבילו נכתבה מצוות התשובה. שעם מצוות התשובה אפשר להפוך את הכללה לברכה גם בסוף החיים. אז למה זה כתוב לפני הבחירה? כי הקדוש ברוך הוא תמיד מקדים תרופה למכה. כדי שלא תגיע למצב שהחיים יהפכו לך כללה, תדע לך, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. עד כאן.